אוקיי, אז מה קורה חברים? והיום אנחנו בעוד סרטון. היום אנחנו נשחק עם כל ברולר, ואנחנו כל פעם שננצח נחליף ברולר. עכשיו, פעם שנשחק סולו שואודאון. יאללה, בואו נתחיל. כל המשחקים אני שותק, כבר אומר. כבר אומר, אם אתם תאהבו את הסרטון, תירשמו לערוץ ולייק. אנחנו ננסה להגיע בסרטון הזה, מטרה, נגיד 1,000 לייקים, 100 סאבים. ויש לי מטרה להגיע ל100 סאבים תוך שבועיים, אז אני צריך שתעזרו לי. עכשיו בואו נמשיך. המעטנו. עכשיו צריך לעשות שוב. מזכיר, כל הפסד, אנחנו נשארים עם אותו דמות. כל ניצחון, מחליפים דמות. ובאמת, אם אתם שמים סאב ולייק, מחזיר עוקב. ותרשמו לי אשטג ניצחון בתגובות אם הגעתם עד לפה. רוב הזמן אני לא אדבר, אז אם אתם לא שומעים כלום, רק שתדעו, זה בכוונה. שחקן טוב, או קדימה, בואו נחלק אותו. וניצחנו. ורק אומר, שני בשבילי זה גם ניצחון. אני מחשיב שני כהחלפת דמות. הנה, נגיד עכשיו הצלחנו עם שלי, עברנו לניטה. הצלחנו עם ניטה, עברנו לקולט. הצלחנו עם קולט, עברנו לבול. אחרי בול, ברוק. ככה, לפי הסדר. לא לפי מה שאני בוחר. בואו נראה אם ננצח. הנה, כמעט. לא מאמין. חמק ממנו. שוב תוקפים, לא מצליחים, חומק. יאללה, בואו נלך להשיג 2 קוינס בינתיים, ואז נלך להילחם בו כזה שנצליח. אוקיי, צריכים להיזהר כבכל רגע. פאק, הרג אותנו, מאמין. זה הפסד נוראי. ורק אומר, אני אראה לכם תכף את הכמות גביעים ולאן אני רוצה להגיע. ברצינות שאם תעשו סאב ולייק זה יכול לעזור לי. אולי זה ייתן לי את הכוח לנצח עכשיו. ובאמת שאני עובד על זה ממש קשה, אז אני אשמח אם תירשמו לערוץ. קדימה, מה? להאמין למה? הנה היא.
יאללה, בואו נתחיל עוד משחק. קיבלתי פה עוד 500 XP. יאללה, נראה מה יצא לנו, נדיר במיוחד. 30 קרדיט. אז אשמח אם תעשו סאב. יאללה, התחלנו. ועכשיו אם תירשמו לערוץ ותיתנו לייק, זה ייתן לי את המזל ונוכל לנצח. יפה, הדמות פוקו. זה היה קצת קשה. כמעט מתנו. איי, לא הצלחנו. יאללה, בואו נתחיל עוד משחק. ברצינות שאם אנחנו נגיע בסרטון לברלי, אני אומר לכם, אני גרוע איתו. ואם נגיע בסרטון הזה ל1,000 לייקים, אני עושה חלק 2. כי אנחנו בטוח לא נספיק לגמור את כל הדמויות שיש 63 דמויות בפחות מ-27 דקות. איי, שוב מתנו. והרגו אותו. רק מזכיר, אני מנסה להגיע לכמות גביעים מאוד גבוהה. אני ב-19,000 גביעים ואני רוצה באמת להגיע כבר ל-20,000. ואולי אני אגיע יותר מהר אם תעזרו לי. אולי תיתנו לייק או סאב. אני יודע, אני אומר את זה הרבה, אבל זה באמת מאוד חשוב בשבילי. הצלחנו. על הכיפק. יאללה, אם נהרוג אותה. יש, הצלחנו. עכשיו עברנו דמות. מקום שני וראשון בשבילי, עברנו דמות. תרשמו לי אשטג ניטה בתגובות אם הגעתם עד לפה. יאללה, בואו נצא ללובי ונעבור דמות. יאללה, סתם שנייה נפתח פה את ה-XP. טוב, נצא. יאללה, עברנו לכל. התחלנו. יאללה, יש לנו סיכוי. בואו נשבור את הקיר וננסה להרוג פה את סקוויק. יאללה, הצלחנו. עקיבא. יש פה את רוזה. בואו ננסה להרוג אותה. בואו נשבור את הקיר, יש פה גם את ההרה. וואו. שווה. הצלחנו להרוג את רוזה. יאללה, תארה הבאה בתור. הצלחנו. ואם אתם לא יודעים, יש לי עצה בשבילכם שממש תעזור. אתם יודעים שמקום רביעי זה נחשב ניצחון? והנה עברנו דמות. כן, מקום רביעי נחשב ניצחון.
אם לא ידעתם. הרגו אותנו. טוב, אבל עברנו דמות. יאללה, עברנו לבול. כוכב, אפיק, וואו, זה טוב. איי, איזה קל. ספרי לגרום. ותראו את הסקינים. יש שתי סקינים. בול אריה קשה, שמתי מעגלי. גם את בול הקנד שמתי מעגלי. כן, זה בול אריה קנד למי שלא יודע. לא, רק שדקר לא הרג אותנו. יש, הצלחנו. הרגנו את קר. מה אומר? אני די טוב עם ברוק, אז לפי דעתי במשחק השני שנשחק עם ברוק ננצח. רק אומר, לא בטוח. לא אפילו על הראשון, על השלישי. זה תתקלמו, זה רק הרובוט שלי מנקה. לא רובוט גדול כזה. רובוט קטן. אוקיי, כזה. שמנקה את הרצפה, שוטף אותה. מקומנו. רואים אותו דרך האפליקציה. למי שלא יודע, אני כרגע משחק בטאבלט, כי הטלפון שלי עדיין אין טעינה, כי המתן שלי לא עובד. והנה ניצחנו, עברנו דמות. יאללה כיפק. הנה מתנה ימית, מה ניקח? יש פה 50 תיבות. מי שרוצה, אם אנחנו מגיעים לאיזה 20,000 סאבים, אני אשאלת אמא ואבא שלי והם יכולים לקנות לי גם 950 יהלומים. סומך עליכם. שאלת אמא ואבא שלי כמה סאבים הם מרשים לנו, הם יקנו לי את זה. בסרטון הבא אני אענה לכם. כבר אומר, אם יש לכם כוח להגיד לי את הכמות פלייבטים שיש בתגובות, אני אשמח. ותרשמו אשטג ברוק לכל מי שהגיע עד עכשיו. כל מי שהגיע עד לכאן, שירשום אשטג ברוק בתגובות, כדי שאני אדע. הסאב שלכם ייתן לי לנצח עכשיו. כבר אומר לכם, לפי דעתי, אנחנו נגמור את הסרטון בברלי לפי דעתי, כי אני די גרוע עם ברלי, וגם, אתם יודעים, זה כבר די הרבה זמן סרטון. ההורים שלי אמרו לי לפחות 8 דקות, וזה 15 דקות כבר. אז אנחנו כנראה נצטרך לסגור תכף. יאללה, עוד מישהו אחד שמת והחלפנו דמות. והחלפנו דמות, בייבי. החלפנו דמות. בואו נראה מי נגדנו. נשאר. יאללה. 10 קוינס. איפה הבן אדם הזה? ברוק.
מה הסיכוי? השגנו לייק בצד וניצחנו גם. למי שלא ראה בהתחלה, יש לי את ברוק על הייפר צ'ארג' ובאז על הייפר צ'ארג' והנה כמות גביעים אפשר לראות למטה, וזה מה שאני אנסה להגיע. למי שלא ראה, בהתחלה יש לי את ברוק על הייפר צ'ארג', את הבבל על הייפר צ'ארג', באז על הייפר צ'ארג', את גרום. יש לי הרבה על הייפר צ'ארג'. בקרוב זה כל מה שיש לנו על הייפר צ'ארג'. לא יודע. טוב, מספיק חפירות. עכשיו אני אעשה משחק שלם בלי לדבר. וניצחנו, יופי. באמת, אני אשמח מאוד אם אתם תעשו לייק וסאב, כי אני עובד על זה באמת ממש קשה. והנה עוד ככה, בוא נראה, כלום. קונץ. והשגנו את גביעים. רק אומר, מחזר על זה, המטרה שלי להגיע ל-20,000 גביעים. רק אומר, גם אני תכף צריך לסגור כבר. כי אני מצלם את זה עכשיו וכבר 2:45. אין לי מה להגיד. 2:45. טוב, אז זה סוף הסרטון, חברים. נתראה בסרטון הבא. ביי.